נבחר. כל אחד מתואם בתכונה בסיסית. אבל תחילה, נינג'אגו! איך הוא עשה את זה? תראו את הצבע שלי! רק רגע, אני עדיין שחור. קאי, מאסטר האש. היא שורפת דרכך. ג'יי בכחול, מאסטר הברק. זה לא כל המומחיות שלי. אני גם ממציא, אני מתעסק בבניית דגמים, קצת בישול, טיפה שירה. יותר כמו פה הברק. כל זה הנינג'ה השחור. חזק כסלע, מאסטר האדמה. נעים להכיר אותך, ילד. אני שומר עליך. ולפרוטוקול, אין בעולם הזה שום דבר שמפחיד אותי. חוץ מדרקונים. דרקונים לא מהעולם הזה, זיין. אמרתי, בעולם הזה. והנינג'ה הלבן זה זיין. מאסטר הקרח, ובעל חוש